התיאבון שלי הוא לא אוכל עם חיוך. אני מאמינה באורח חיים בריא, ספורט, תזונה, וגם בחיבוקים וחיוכים לילדים. זה גם חשוב לבריאות. כשאני ממציאה מוצר, אני חושבת על הילדים שלי, אם הם התלהבו ממנו, וגם אם אני, כאימא בריאותיסטית, אוהב לתת להם אותו. למשל, בחופשת לידה עם הקטנה שלי, הכנתי בבית עוגיות שיבולת שועל, ואז עלה לי רעיון להכניס את זה לגמדים. ואחרי שגם הפחתנו 40% סוכר, הילדים התרגלו לטעם מתוק פחות, וכולם הרבה יותר מחויכים. שטראוס, תבוא לאוכל טוב יותר.